מחלות אונקולוגיות של העיניים מתחלקות למחלות שפירות ומחלות ממאירות. הגידולים הממאירים יכולים להתפזר למקומות אחרים בגוף ולגרום לתמותה. לכן הבחנה מוקדמת וטיפול מתאים יכולים לא רק לשמור על העין והראייה של החולה, אלא גם להציל את חייו. על גידולים תוך עיניים בסרטון הבא. גידולי עיניים תוך עיניים נחלקים לגידולים שפירים וגידולים ממאירים. הגידולים הממאירים ללא טיפול מתאים יכולים להתפזר למקומות אחרים בגוף, כמו כל גידול ממאיר, ולהביא למותו של החולה. מבין כל הגידולים הממאירים אדבר על שניים, מלנומה של האנביה ורטינובלסטומה. מלנומה של האנביה הוא הגידול התוכני הראשוני הממאיר השכיח ביותר בגיל המבוגר. המקור שלו הוא תאי האנביה, להם תאים שבונים את החלל הפנימי של גלגל העין, מתחילים בקשתית, החלק בעל הצבע בחלק הקדמי של העין, והולכים אחורה לכל הגלגל. התפתחות של מלנומה באזור הזה איננה שכיחה, מדובר ב8 מקרים לכל מיליון. המלנומה יכולה להיות לחלוטין אסימפטומטית, כלומר ללא סימנים, או שיכולה להביא את החולה בשל ירידה בראייה, הכל לפי המיקום שלה. כאשר המיקום של המלנומה סמוך למרכז הראייה או לעצב הראייה, הביטוי יהיה ירידה בראייה, ואילו במלנומה היקפית, החולה כלל לא יהיה מודע לקיומה וניתן יהיה לגלות אותה אך ורק בבדיקה שגרתית אצל רופא עיניים. בעבר הרחוק עיניים ממלנומה היו עוברות עקירה כטיפול. בשנים האחרונות, זה כבר לא טיפול חדש, יש לנו לוחיות מיוחדות עם חומר רדיואקטיבי שמקרינות את הגידול בצורה ספציפית, וגם כאן יש למעשה כמה חומרים, השכיחים מביניהם הרוטיניום, זוהי לוחית שקיימת על המדף, שמים אותה בהתאם לגודל שלה על הגידול, היא מתאימה לגידולים שהעובי שלהם עד 6 מילימטר. לעומת זאת יש לוחית שניתן להרכיב אותה פר חולה, מותאמת אישית לכל חולה, היא עשויה מזהב ומשתילים בתוכה זרעים של יוד רדיואקטיבי על פי גודל הגידול ומיקומו של הגידול אצל החולה. הטיפול הזה מתאים לגידולים עבים, גם לגידולים עבים יותר, כמו גידולים של 8, 10 ואפילו מעל איזה מילימטר. הטיפול באמצעות הלוחיות האלה נמצא כיעיל לפחות כמו הרחקה של העין, מבחינת ההישרדות של החולים, ולכן זהו הטיפול המקובל היום שמאפשר לנו להציל את חייו של החולה ולהציל את הגלגל שלו מפני הקירה, ולפעמים אף לשמור את ראייתו על פי המיקום של הגידול. הרטינובלסטומה היא הגידול הראשוני, הממאיר, התוכני, השכיח ביותר בילדים. זהו גידול שמקורו בתאי הרשתית של העין, בחלק האחורי של העין. הוא יכול לתקוף עין אחת או אפילו את שתי עיניו של התינוק. מדובר במחלה לא שכיחה, 1 ל-14 עד 15 אלף לידות חי. אולם תינוקות אינם מדברים, הם לא ורבליים, ולכן הדרך היחידה למצוא את הגידול היא לבדוק את התינוקות בצורה יזומה. או כאשר רואים שיש השתקפות לא תקינה בצבע צהוב או לבן מהאישון של העין, מה שקראו לויקוקוריה, אישון לבן, להביא מיידית את הילד לבדיקה, זאת ההסתמנות השכיחה ביותר של הרטינובלסטומה. אם כי גם בזילה חדשה יכולה בצורה, באופן אדיר להיות אחד מהסימנים של רטינובלסטומה. בעבר עד שנות ה-90, אחד הטיפולים המקובלים היה עקירה של העין או הקרנה חיצונית של התינוקות האלה. הקרנה חיצונית איננה מקובלת היום יותר, מכיוון שהיא מביאה לעצירה של התפתחות הערובה וכתוצאה מכך להתפתחות פנים מעוותות בגיל המבוגר יותר, או להתפתחות גידולים משניים באזור ההקרנה. היום מקובל לטפל בילדים האלה, בתינוקות האלה, באמצעות כימותרפיה שניתנת לווריד, או הזרקה בצנתור ישירות אל העורק של העין הנגועה, ולפעמים ניתן להזריק את הכימותרפיה ישירות לגלגל העין. הכל לפי צורת ההסתמנות של המחלה, כמה מהעיניים מעורבות וגילו של החולה. בימינו אנו, הטיפולים המתוחכמים מאפשרים לנו כאונקולוגים של העיניים להשיג שליטה טובה על הגידולים, להציל את חייהם של האנשים האלה והתינוקות הללו, לשמר את גלגל העין שלהם ואפילו במצבים מסוימים לשמר ראייה של החולים האלה.